אנחנו ממשיכים ללוות את משפחת שלו במסעה ברחבי הארץ. השבוע הגיעו בני המשפחה לטבריה וגילו שחם שם, חם בטבריה, גם מזג האוויר וגם מזג האנשים. משפחה בדרך, הפרק ה-18. שוטר, תן לי תעודת זהות. הוצפה. אתה מבקש ממני תעודת זהות? אני תעודת זהות של העיר, אתה אומר לי, תן לי תעודת זהות? גבירותיי ורבותיי, ניסים ונפלאות. ברוכים הבאים לטבריה, עם 46 מעלות, 80% לחות, ו-100% הלב הרחב של ניסים ואיילה ביטון. ניסים הוא נצר למשפחה שהגיעה לארץ עם גירוש ספרד. חיידק הפוליו שיתק לו את הרגל כשהיה בן כמה חודשים, אבל זה לא הפריע לו להתבלט בין חבורת הטבריאנים הצעירים של שנות ה-50 וה-60. שמענו ממנו כמות מסחרית של סיפורים ותובנות שנצברו לאורך השנים, ורק את חלקם הקטן תפסנו במצלמה. אז לפחות במשהו, ניסים ביטון, טבריה אורגינל. העולם היה אחרת, העולם היה טוב, היה שקט, היה צנוע, אנשים היו קשי יום, אבל אנשים היו שלווים, מאושרים, לא מודאגים. לא היה כמו הטלוויזיות והחדשות שמאמיסים אותנו, וכל מיני מתחים, פחדים, לא היה את כל זה. אתה רואה את כולם יחד, כולם יד אחד, כולם נותנים, כולם עוזרים, כולם עושים הכל. הכל למען המדינה, אם הרגשנו פטריוטיות. היום אני לא מרגיש את הפטריוטיות הזאת. למה? כי כל אחד נהיה מדינה בפני עצמו. גדלתי בתקופה הכי יפה בעולם. תקופה פרימיטיבית והתקופה שהתחיל להתפתח השדרוגים, מחשבים, עניינים. אבל מה, הקדמה הזאת היא לפעמים גם הורסת. אני אוהב את הבריאות. אני אוהב את הבריאות, אני אוהב את האנשים. הכל אצלי פתוח. אתה רואה שאין הגבלה פה בשום דבר, נכון? למה צריך להיות אחרת? למה אתה צריך לחטוף, לשקר, לגנוב, לרמות, לעשות? למה? למה? הרי זה הכל של כולם פה. אם אתה קורא לזה מדינה שלנו, ארץ שלנו, אהבה שלנו, יהודים שלנו, כולנו, אנחנו משפחה אחת. ודוד המלך מאיפה בא? הוא היצרנו היה. אבל הוא המלך האמיתי. למה? הוא לא שכח מאיפה הוא בא.